כל עוד בלב, כל עוד בלב, נפש יהודי, כל עוד בלב. כל עוד בלב היינו. תהילה, כל עוד בלב תהילה. לא, לא, היינו. כל עוד בלב תהיל. בנות. אז הנפש יהודי, הנפש היהודייה שלו, אומיה. שמה זה אומר? שהיא טריה, שהיא נוצצת, זהב. כל עוד בלב תהמיה. מה זה? זה אומר שכל משחק כדורגל שיש, שרים את התקווה, כי זה מביא ניצחון לקבוצה עצמה. אלון, מלפת מזרח? או שזה מלפתע? מלפת מזרח. איך מזרח? אבל ירושלים זה במערב. בואו נמשיך. אוהב דעתי כבר. בתנו, לא משנה. איך חושבת תקוותנו? ארץ ציון קדמה לתורה. לתורה. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון. דומי חופשייה. ארץ ציון. יהודיה. יהודיה. להיות עם... איזה עם? רגע. תשאירי את זה. עוד לא עבדה תקוותנו. כל עוד בלב הבאינו, נפש יהודי אומיה. מה זה תילך? להיות עם חופשי בארצנו. ארץ ציון ירושלים. היפה והחנון, בדיוק כמו שאתם אוהבים.